שלום לכולם, ברוכים הבאים לנדל"ן אקספו. אנחנו נכנסים עכשיו לגובה האריות. המון המון מרצים נפלאים, המון ידע שגם באוניברסיטאות הכי טובות לא תמצאו. אמרתי, וואלה, הבית הזה שווה 120 אלף דולר. מגיעים מאונסלינג לחופש כלכלי באמצעות אבר. עברתי את העלויות כפל כפליים, והקורס הזה הוא, בוא נגיד ככה, מעל המצופה. כל עתק נדל"ן צריך מחלקת אולסלינג אצלו. כמעט 100 לנדרים, יש לנו כרגע 96 לנדרים, שלמעשה מתחרים על ההצעה שלכם, לתת לכם את ההצעה הכי טובה. משתמשים באלגוריתמים, בבינה מלאכותית, יש לנו אפליקציה מאוד מאוד ידידותית, ועל ידי זה בסופו של דבר אנחנו יודעים לייצר המון המון ערך גם לדייר וגם למשקיע, ולחסוך לו כסף בשורה התחתונה. מיינדסט. אמרתי, וואו, כאילו נפל לי פה איזשהו אסימון, ואז הבנתי שאני בחודש הזה סגרנו לדעתי 5 עסקאות. מעורר אותנו לעשייה. אבל ברגע שאתה עושה את הצעדים הקטנים האלה, אתה עושה עסקה אחת פה, עסקה אחת שם, נתקל פה בבעיה, פותר אותה, לומד משהו, מדבר עם מישהו, לאט לאט עולה ברמת הקומפלקסיטי. הולכים לראות שיש פה קבוצת מומחים שיכולה לעזור. חברים, הטקס הסתיים.